שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה נכיר את משפט קיילי המילטון. בואו נתחיל. נזכר תחילה בתיאוריה, יש לנו V מרחב וקטורי ממימד N, מעל לשדה F, T מביא ל-V ליניארי, A, מטריצה ריבועית מסדר N על N עם איברים בשדה F. והנה כל מה שאנחנו רוצים להיזכר בו. יש לנו את ההגדרה, TV שווה למדה 1V, V שונה מ-0 למדה 1 בשדה, וקטור עצמי עם ערך עצמי מתאים. עבור מטריצה AU שווה למדה 1U, U שונה מ-0 ולמדה 1 בשדה. יש לנו מרחב עצמי וריבוי גיאומטרי, עבור אופרטור זה תת מרחב של V, הריבוי הגיאומטרי ואומר מימד המרחב זה N פחות הדרגה של מטריצה מייצגת לפי בסיס S פחות למדה 1I, תמיד גדול שווה מ-1, עבור מטריצה המרחב העצמי הוא תת מרחב של Fn, והמימד, כלומר הריבוי הגיאומטרי, זה n פחות הדרגה של a מינוס למדה 1i, שגם הוא תמיד גדול שווה מ-1. יש לנו פולינום אופייני. הפולינום האופייני עבור אופרטור מסומן למדה id מינוס t, דטרמיננט, זה רק סימון. אם רוצים לחשב, מה אנחנו מחשבים? למדה i מינוס ts, הדטרמיננטה של למדה i מינוס מטריצה מייצגת לפי בסיס כלשהו S של V. איך זה ייראה במטריצה? F למדה שווה דטרמיננט של למדה i מינוס A. הדבר הבא, לחסון, מה ההגדרה ומה המשפטים. אז ההגדרה עבור אופרטור בסיס, קיים בסיס S כך ש-TS אלכסונית, עבור מטריצה היא דומה למטריצה אלכסונית. ומה היו משפטי הלחסון שהכרנו? משפטי אם ורקים כמובן. קיים בסיס של V המורכב מוקטורים עצמיים, של V כמובן, ופה אותו דבר, אבל הבסיס הוא של Fn. עבור אופרטור סכום ריבועים גיאומטריים שווה N, N הוא המימד של V, עבור המטריצה אותו דבר, רק שהפעם N זה המימד של Fn. והמשפט האחרון שזהה בשני המקרים, לכל ערך עצמי ריבוי אלגברי שווה לריבוי גיאומטרי. כאמור, בשיעור הזה נכיר את משפט קיילי המילטון, אבל לפני זה בואו נזכר במשהו שלמדנו כבר מזמן. יש לנו A מטריצה ריבועית, ויש לנו איזשהו פולינום px ממעלה k, akxk ועוד a1x ועוד a0, פולינום ממעלה k עם מקדמים בשדה f. כל ak עד a0 נמצאים בשדה f. הגדרנו p של a, להציב מטריצה בתוך פולינום. פשוט כותבים את a במקום x, וכשמגיעים לאיבר החופשי כמובן כופלים ב-i. כך הוגדרה ההצבה. אפילו הגדרנו מה זה ש-a מאפסת פולינום px או a שורש של פולינום. מה זה אומר? נכון. p של a שווה ל-0. מה זה ה-0 הזה? כשמציבים מטריצה בפולינום מקבלים מטריצה. לכן זה ה-0 של המטריצות. איך אנחנו מסמנים? נכון, רק 0. עכשיו שימו לב, את אותם דברים בדיוק שעשינו עבור מטריצה ריבועית אפשר לעשות עבור אופרטור. בואו נראה. ניקח אופרטור ליניארי t מביא ל-v ונגדיר. מה זה pt? במקום x לכתוב t. אז יהיה לנו ak tk, אנחנו יודעים לקחת אופרטור, לחשב חזקה, זה הרכבה, לכפול בסקלר, לחבר עם אופרטור אחר, הכל אנחנו יודעים לעשות, לכן הכל מוגדר היטב. כשמגיעים להסקלר a0, אנחנו פשוט כותבים פה id. id פירושו העתקת הזהות. וזכרו, כשיש לי גם מטריצה וגם אופרטור, אנחנו מבחינים. פה כותבים i למטריצת היחידה, פה id לאופרטור הזהות. אבל אפשר היה גם לכתוב i. באופן דומה, אנחנו נוכל לומר ש-t מאפסת px או t שורש של px אם, מה נקבל? pt שווה ל-0 v ל-v. מה זה 0 v ל-v? מה הכוונה? ה-0 v ל-v זה אופרטור ה-0. זוכרים מה זה אומר אופרטור ה-0? אופרטור ה-0 פירושו 0 v פועל על כל v ב-v נותן 0. מה זה ה-0 הזה? זהירות, זה ה-0 של v, וקטור ה-0 של המרחב v. התמונה של v צריכה להיות 0 לכל v ב-v. פשוט העתקת ה-0. סימנו אותה פה 0 v v. לפעמים סימנו אותה t0, אבל אפשר פשוט לסמן שווה 0. כלומר, p של t שווה 0, הכוונה כאן לאופרטור ה-0.
לכן היו ערניים. בתוך הפולינום הצבנו אופרטור, קיבלנו 0, זה אופרטור ה-0. הצבנו מטריצה, קיבלנו 0, זו מטריצת ה-0. ואם הצבנו מספר וקיבלנו 0, נכון, זה המספר 0. עכשיו בואו נראה דוגמאות למה שהרגע דיברנו. יש לנו מטריצה A שווה ל-1, 1, מינוס 1, 2, יש לנו פולינום px, 3x בריבוע, מינוס x ועוד 4, ויש לנו פולינום gx, x בשלישית, מינוס 2x בריבוע ועוד 3. עכשיו בואו נציב את a בתוך הפולינומים שלנו. אז הנה, מה זה pa? זה יהיה 3a בריבוע, מינוס a ועוד 4i. מחשבים את המטריצה a בריבוע וכן הלאה, מקבלים 3 כפול המטריצה הזו, מינוס a ועוד 4i, תעשו את כל החשבון, תקבלו 3, 8, מינוס 8, 11. עכשיו בואו נציב את a בתוך הפולינום p. סליחה, g ו-p כבר הצבנו. נציב עוד פעם, נקבל את אותה תוצאה. הנה, g זה a בשלישית, מינוס פעמיים a בריבוע, ועוד 3i. שוב, תחשבו את a בשלישית, a בריבוע, תכפלו במינוס 2, תחברו 3i. הנה מה אנחנו מקבלים. מחברים הכל ביחד, מה יוצא בסוף? 0. שימו לב מה קיבלנו. קיבלנו שהמטריצה A היא שורש של gx, של הפולינום הזה, אבל היא לא שורש של px, כי כשהצבנו את a ב-p לא קיבלנו 0, הצבנו את a ב-g, קיבלנו 0. מטריצת אפסים 2 על 2. עכשיו בואו נראה דוגמה באופרטור. הנה אופרטור t ליניארי מ-R2 ל-R2 מוגדר על ידי t של AB שווה a ועוד b פסיק מינוס b. והנה לנו פולינום h של x שווה ל-x בריבוע מינוס 1. מה אנחנו רוצים לחשב? h של t. אז אם במקום x אני אכתוב t, אני אקבל t בריבוע מינוס 1 פה, הופך למינוס id פה. וזה צריך לפעול על ab. וקטור כלשהו ב-R2. טוב, בואו נעשה חשבון. למה זה שווה? נפתח סוגריים לפי הגדרה של חיסור אופרטורים. נקבל t בריבוע של AB פחות id של AB. מה זה t בריבוע של AB? נכון, זה t של t של AB. הנה, פחות id. טוב, בואו נפעיל קודם את ה-t הפנימי. נקבל t פועל על a פלוס b פסיק מינוס b, שזה פשוט להציב t של ab, ו-id על ab, הזהות על ab, זה פשוט ab. עכשיו נשאר לנו להפעיל t על a פלוס b פסיק מינוס b. הנה הנוסחה שלנו. איך מפעילים פה t? הראשון ועוד השני פסיק מינוס השני. הראשון ועוד השני זה a, פסיק מינוס השני זה b, מינוס מינוס b. לכן נקבל AB פחות AB שזה 0. לקחנו אופרטור, לקחנו פולינום, הצבנו וקיבלנו. HT פועל על איזשהו וקטור AB, לא משנה איזה, תמיד נותן 0. ולכן האופרטור T הוא שורש של הפולינום HX. עכשיו הנה משפט קיילי המילטון. והוא אומר את הדבר הבא, נוסח עבור אופרטור, נוסח עבור מטריצה. V מרחב וקטורים ממימד n מעל F, T מביא ל-V אופרטור ליניארי. אזי, T מאפס את הפולינום האופייני שלו F למדה. כלומר, אם אני אקח את הפולינום האופייני ואני אציב T, אני אקבל את אופרטור ה-0. ובאופן דומה, עבור מטריצות, עם A מטריצה ריבועית מסדר n על n, A מאפסת את הפולינום האופייני שלה, כלומר, FA, תציבו בפולינום את A, תקבלו 0. מה זה ה-0 הזה? נכון, זו מטריצת אפסים n על n. בואו נזכור שהפולינום האופייני של A היה F למדה שווה לדטרמיננט של למדה I מינוס A. אתה מציע פה, מה הבעיה? בואו נציב במקום למדה את A, נקבל דטרמיננט של A פחות A, דטרמיננט של 0 זה 0, וסיימנו להוכיח. לא, ממש לא. חבר'ה, צריך פה להיזהר. לא לשכוח שזה סקלר. יש לי כאן מטריצה מהצורה למדה פחות מספר ומינוס מספרים.
אם אני אציב במקום למדה אני אציב מטריצה, אני אקבל שהצבתי מטריצה בתוך מטריצה. אי אפשר לעשות את זה. תחשבו רגע שהיה כתוב שם למדה פחות 7. במקום למדה הייתי מציבה A, הייתי מקבלת מטריצה פחות המספר 7? ממש לא. לא ניתן להציב A בכתיבה הזו. זה סקלר, יש לי פה מטריצה עם סקלר באלכסון פחות A. לו הייתי מציבה פה A, לא הייתי מקבלת A פחות A. הייתי מקבלת מטריצה שבאלכסון שלה יש מטריצה פחות מספר. לא, זה לא עובד. ולכן זו לא הדרך להוכיח את המשפט. למעשה, בשביל להוכיח את המשפט צריך קודם לחשב את הדטרמיננטה, למדה i מינוס a, מחשבים את הדטרמיננטה, מקבלים פולינום. ואז בתוך הפולינום אפשר יהיה להציב את a ולבקש או להוכיח ששם יוצא מטריצת האפס. אז אנחנו מחשבים למדה i מינוס a דטרמיננטה, מקבלים פולינום שלמדנו את תכונותיו, אנחנו כבר יודעים שזה פולינום מתוקן ממעלה n, לכן הוא ייראה למדה n ועוד a n מינוס 1 למדה n מינוס 1 ועוד a1 למדה ועוד a0. אם אתם זוכרים, אנחנו אפילו יודעים מהו המקדם של למדה בגובה n מינוס 1 ומהו המקדם החופשי, אבל זה לא קשור. חישבנו את הדטרמיננטה. עכשיו, לא כאן מציבים את a, כאן מציבים את a, ועכשיו מחשבים f של a ששווה ל-an ועוד an מינוס 1, an מינוס 1 ועוד a1a ועוד a0i, זה צריך להוכיח שווה ל-0. כלומר, ש-a מאפסת את הפולינום הזה עם המקדמים האלה, כאשר הפולינום הגיע מהפולינום האופייני של a שחושב על ידי הדטרמיננט של למדה i מינוס a. אבל ההוכחה אצלנו בכלים האלה היא קצת ארוכה. לכן אנחנו לא נוכיח את זה הפעם בסרטון הזה. בואו נסתכל על המטריצה הבאה. A שווה ל-1, 2, 3, 4. F למדה שווה למדה i מינוס a, פולינום אופייני. עושים את החשבון, מקבלים למדה בריבוע, מינוס 5 למדה, מינוס 2. עכשיו בואו נציב a ונראה מה יוצא. המשפט, קיילי המילטון כבר אמר לנו, אנחנו צריכים לקבל 0. בואו נראה את זה. a בריבוע מינוס 5a מינוס 2i שווה, מעלים בריבוע, מחשבים ויוצא. בואו נראה חשבון 1 או 2, 7 פחות 5 זה 2, פחות 2, 0. בואו נראה עוד אחד, 10 פחות 10, 0, פחות 0, 0. וכן הלאה. אכן יצא לנו 0. אבל קודם חישבנו את הפולינום, ורק אז הצבנו את המטריצה. עכשיו אני שואלת, האם ההפך נכון? מה זה אומר ההפך? כלומר, אם אני יודעת ש-fa שווה 0 עבור איזשהו פולינום f למדה, האם זה אומר ש-f למדה הוא הפולינום האופייני של a? האם a מאפסת אך ורק את הפולינום האופייני שלה? התשובה היא לא. בואו נראה דוגמה. ניקח את מטריצת היחידה מסדר 3. היא תקיים ש-fi שווה 0 עבור הפולינום למדה מינוס 1. כלומר, אם תציבו פה i, מה תקבלו? i פחות i. זה 0. אבל האם זה הפולינום האופייני של מטריצת היחידה מסדר 3? ברור שלא. הפולינום האופייני של i3 מסדר 3, אני מדגישה לכם פה, הוא למדה מינוס 1 בשלישית. אז היא מאפסת פולינום, והוא לא הפולינום האופייני שלה. למעשה, שימו לב, אני כבר יודעת ש-a מאפסת את הפולינום האופייני. אז בואו ניקח את הפולינום האופייני, f למדה, ונבנה פולינום pe למדה. איך? f למדה כפול איזשהו פולינום g למדה כרצוני. מה יקרה כשאני אציב פה a? נכון. pa יהיה שווה ל-fa, שזה 0, כפול ga, לא משנה מה יוצא שם, כבר קיבלתי 0. לכן, כל פולינום מהצורה f למדה כפול g למדה, כש-f הוא הפולינום האופייני, a תאפס אותו. ומה קורה כאן? האם גם ההפך כאן נכון? כלומר,
אני יודעת ש-PA שווה 0. אני תוהה, האם זה גורר ש-P למדה הוא מהצורה F למדה כפול G למדה, כאשר F למדה הוא הפולינום האופייני? מה אתם חושבים? כלומר, גיליתי ש-A מאפסת פולינום. האם הוא איזושהי כפולה של הפולינום האופייני? לא, גם זה לא עובד. שימו לב. קחו שוב, P של I3 יהיה שווה 0, כשהפעם הפולינום שלי הוא למדה בריבוע מינוס 1. תציבו פה את I, תקבלו I בריבוע זה I פחות I זה 0. אכן, I3 מאפסת את הפולינום הזה. אבל האם הפולינום הזה יהיה שווה לפולינום אופייני של I3 כפול איזשהו פולינום? ברור שלא, כבר אמרנו, הפולינום האופייני של I3 זה למדה מינוס 1 בשלישית. אי אפשר לכתוב את למדה בריבוע מינוס 1 בתור פולינום למדה מינוס 1 בשלישית כפול פולינום נוסף. ולכן גם הדבר הזה לא עובד. A מאפסת את הפולינום האופייני שלה. את זה אנחנו יודעים. דברים אחרים, יש קשר בין דברים, אבל את זה לומדים בקורס אחר. בואו נראה עוד דוגמה. לפי המשפט היסודי של האלגברה, אנחנו יודעים שלפולינום ממעלה K מעל C, אם מקדמים ב-C, יש בדיוק K שורשים ב-C. זה המשפט היסודי של האלגברה אמר, לפחות אחד הנוסחים השקולים שלו. עכשיו אני שואלת, כמה שורשים יש למטריצה A מסדר n על n מעל C, כמה שורשים כאלה יהיו לפולינום מתוקן px ממעלה n? כמה שורשים יהיו? אתה אומר שלפי המשפט היסודי n. פולינום מתוקן זה הפולינום האופייני, יהיו n שורשים. ממש לא, יהיו אין סוף שורשים שהם מטריצות ב-CNN. אם אתם נותנים לי פולינום ממעלה K מעל C, מספרים, שורשים של מספרים, אנחנו נמצא K. לאו דווקא שונים, אבל נמצא K. מטריצות, מטריצות נוכל למצוא אין סוף. למה? תמיד נוכל למצוא אין סוף מטריצות משולשות עליונות ב-CNN. למה אני לוקחת משולשות עליונות? כדי לראות את הערכים העצמיים מול העיניים. זה אברי האלכסון. ומי אני רוצה שיהיו שם? נכון, יהיו שם השורשים ב-C של הפולינום שלנו. פשוט ניקח מטריצה משולשת עליונה, ניקח את הפולינום, יש לו n שורשים אם הוא ממעלה n, נשים אותם באלכסון, זה יהיה הפולינום האופייני, ומה קיילי המילטון אומר לנו? קיילי המילטון אומר ש-A תאפס את הפולינום האופייני, כלומר היא תאפס את הפולינום הזה. לכן זה יהיה הפולינום האופייני, ו-A תאפס אותם לפי קיילי המילטון. וכמה מטריצות כאלה אני יכולה לבנות? אין סוף. בואו אני אראה לכם דוגמה. בואו ניקח המקרה הממשי, לכל אלפא ממשי. אם אני מסתכלת על המטריצות האלה, משולשות עליונות, 1 ומינוס 1 באלכסון, כלומר אלה השורשים של הפולינום, לא משנה מי יהיה אלפא פה. כל המטריצות מהצורה, 1, אלפא, 0, מינוס 1, יאפסו את הפולינום האופייני שלהם. אוי, ולכולן יש את אותו פולינום אופייני. לכל המטריצות האלה יש פולינום אופייני, x בריבוע מינוס 1, זה הפולינום שהשורשים שלו הם 1 מינוס 1. לכולן אותו פולינום אופייני, ולכן לפי קיילי המילטון, כל המטריצות האלה, יש פה אינסוף, מהוות שורש של הפולינום הזה. אז הנה פולינום, ממעלה 2, אבל יש לו אינסוף שורשים שהן מטריצות. שורשים שהם מספרים, מעל המרוכבים, רק 2, כי מעלת הפולינום היא 2. אם כך ל-Px יש אינסוף שורשים שהם מטריצות ב-R22. עכשיו שואלים אותי מה קורה אם הפולינום הוא לא מתוקן. אם הפולינום הוא לא מתוקן, פולינום אופייני הוא לא יהיה. האם אז כמה שורשים יהיו לי במקרה הזה? שאלה מעניינת. מה אתם חושבים? אם הפולינום הוא לא מתוקן, כלומר הוא לא פולינום אופייני, זה כבר לא תירוץ. האם עכשיו יש לי n שורשים או איזושהי כמות סופית? טוב, אני מניחה שאתם שמים לב שעדיין יש לי אינסוף. למה? תוציאו את AN מחוץ לסוגריים. יהיה לי AN כפול פולינום מתוקן. הפולינום המתוקן הזה יהיה פולינום אופייני עם שורשים ב-C, ונחזור חזרה לסעיף א' ונעשה בדיוק
את אותו הדבר. בואו נסתכל עכשיו על דוגמה 4. יש לנו שתי מטריצות A ו-B. לשתיהן אותו פולינום אופייני. שתיהן משולשות עליונות, הערכים העצמיים הם איברי האלכסון, לכן אני יודעת בדיוק מהו הפולינום האופייני. למדה מינוס 2 בשלישית. אפשר לפתוח סוגריים ולקבל את הפולינום הזה. אם כך, מה אנחנו יודעים לפי קיילי המילטון? נכון, אנחנו יודעים שאם נציב כאן בפולינום את A או את B, מה נקבל? 0, נכון? כלומר, A בשלישית מינוס 6A בריבוע ועוד 12A מינוס 8I זה 0, וכנ"ל עבור B, נקבל את מטריצת ה-0. עכשיו בואו נחשב GA ו-GB כאשר ה-G שלנו יהיה הפולינום הבא. למדה מינוס 2 בריבוע. שימו לב, זה ממש לא הפולינום האופייני. הפולינום האופייני הוא למדה מינוס 2 בשלישית. אני מציבה את המטריצות עכשיו בפולינום אחר, למדה מינוס 2 בריבוע. נפתח סוגריים, והנה מה אנחנו מקבלים. בואו נציב. יש לי A בריבוע מינוס 4 כפול A ועוד 4I שווה, שוב בואו נעשה פה את החשבון, אני אראה לכם איבר אחד באלכסון ואיבר מחוץ לאלכסון, יש לי כאן 4 פחות 8 זה מינוס 4, ועוד 4, 0. בואו נראה עוד איבר אחד, נניח איבר בפינה פה, יש לנו 4, פחות 4 זה 0, ועוד 0, 0, וכן הלאה. קיבלנו G של A שווה 0. עכשיו נציב את B. מציבה את B, מעלה בריבוע וכן הלאה. הנה התוצאות, והפעם לא נקבל 0. שימו לב לאיבר בפינה. יש לי פה 1, פחות 0, ועוד 0 זה 1. לא משנה מה עוד שאר האיברים במטריצה, מטריצת ה-0 לא נקבל. כלומר, A היא שורש של G, אבל B היא לא שורש של G. נחמד. עכשיו שימו לב לדבר הבא. אני שואלת, עבור אותן מטריצות A ו-B, האם הן דומות? אז בואו נראה. ראינו שעבור הפולינום G למדה, אנחנו יודעים ש-GA שווה 0 ו-GB שונה מ-0. עכשיו בואו נניח ש-A ו-B דומות. מה זה אומר שהן דומות? זוכרים מה אומרת ההגדרה? קיימת פי הפיכה כך ש-P-1 AP שווה B. עכשיו בואו נראה על הקשר בין A ל-B כמטריצות דומות שמוצבות בתוך פולינום. בואו נראה מה קורה כאן. נחשב G של B. G של B, B בריבוע מינוס 4B ועוד 4I. עכשיו נציב את B באמצעות A, P-1 AP. בואו נציב את זה פנימה. P-1 AP בריבוע מינוס 4 P-1 AP ועוד 4 P-1 P. עכשיו בואו נחשב מה כתוב כאן. P-1 AP כפול עצמו. בואו נכתוב את זה. עכשיו שימו לב. P-1 AP, P-1 AP, P עם P-1 מתבטל זה I, אפשר לא לכתוב ונקבל A בריבוע באמצע. כל השאר יישאר כמו שהוא. לכן קיבלתי. P-1 A בריבוע P, פחות 4 P-1 AP ועוד 4 P-1 P. ועכשיו שימו לב. P-1 משמאל, P-1 משמאל, P-1 משמאל. ו-P בימין בכל מקום, לכן בואו נוציא. P-1 שמאלה, P ימינה, ומה נשאר לי בפנים? A בריבוע מינוס 4A ועוד 4I. רגע, אבל זה בדיוק G של A. ומה נתון לי על G של A? נתון ש-G של A זה 0, אז יש לי P-1 כפול 0 כפול P שווה 0. שימו לב מה קיבלתי. שאם A ו-B דומות, G של B חייב לצאת 0. אבל כבר חישבנו G של B, וראינו שזה לא 0. מסקנה, אי אפשר להתקיים ש-A ו-B דומות, ולכן A ו-B לא דומות, כי קיבלנו סתירה. עכשיו, שימו לב מה אפשר להבין ממה שהרגע ראינו. שאם A ו-B דומות, ו-A הוא שורש של פולינום fx, מיידית גם B שורש של fx. כל פולינום, לאו דווקא אופיין, כל פולינום ש-A תאפס, אם B דומה, היא חייבת לאפס גם את הפולינום בעצמה.
כל המטריצות שדומות ל-A יאפסו את אותו פולינום ש-A מאפסת. מעניין, אני לא אכתוב את כל ההוכחה, אבל אפשר להבין מהחשבון שעשינו כאן. נעשה את אותו חשבון, רק במקום לקחת את הפולינום G הזה, תכתבו כאן פולינום כללי. אז תמיד בשלב הזה, P-1 AP, P-1 AP, תמיד P יעמוד ליד P-1. הם כולם הצטמצמו, ובסוף נשאר עם P-1, A בחזקת K, P. בכל אחד מהמונומים, ולכן נקבל כאן על ידי הוצאת P-1 מצד אחד ו-P מצד השני, תמיד נוכל לקבל שאם מציבים, אם FA הוא 0, ובמקום A נציב מטריצה דומה ונחשב F של B, P-1 AP נציב במקום B, נקבל ש-F של B, בדיוק כמו שקיבלנו פה, יהיה שווה ל-P-1, FAP. ואם FA שווה 0, מיידית גם FB שווה 0. אפשר לעשות את אותו חשבון בדיוק עבור פולינום fx כללי כלשהו. זהו חברים, סיימנו להפעם, ניפגש בשיעור הבא.